تلي مازال يقوى شلما شل عرب شلام دوبر بن مازالا قريبي أعطي كيشما دوناي الكولي دخناي كي تاوزنو لي وبيا ما يكرا أفافوني خبلي ما بيت ونساري شيول متساوني تسارا ويأغون امسارا ובשם אדוני יקרא, אנא אדוני מלת נפשי. חנון אדוני בצדיק ולוינו מרחם. שומר בדעים אדוני דלתי ולהושיע. שובי נפשי לנוחייכי, כי אדוני גמר עלייכי. כי חילצת נפשי ממוות, את עיני מדמעה. את רגלי מדחי, ותלך לפני אדוני בארצות החיים. האמנתי כי אדבר, אני עניתי מאוד. אני אמרתי בחפזי, כל אדם כוזב. מה אשיב לאדוני, כל תגמולי עלי. כוס ישות לשא, ובשם אדוני יקרא. נדרי לאדוני השלם, לגננה לכל עמו. יקר בעיני אדוני, אמרת על החסידיו. אנא אדוני, כי אני עבדיך. אני עבדיך ונמתיך, פיתחת למוסרי. לך אזבח תודה, ובשם אדוני יקרא. נדרי לאדוני השלם, נגדנה לכל עמור. בחצות בית אדוני בתוך ירושלים, הללויה.